איזה שוקולד ענק. עדיף שתביא לי את שוקולד דובאי החדש. תודה, אימוש. יש לי את השוקולד הדובאי החדש, חברים. אומייגאד, איזה גודל. יש, אני לא מאמין, הפעם יש לי את הצבעים. וואו, איזה גודל. את הדבר הנדיר הזה. 10 מתוך 10. וואו, אמא, זה גם סירות סבתא וגם שוקולד דובאי. וואו, אני מרגיש שאני בגן עדן. הפעם הראשונה שעושים לי הצבעים בנורמליות. הצבעים סוף סוף נראים. סוף סוף הצבעים נורמליים, תודה רבה לאלוהים, סוף סוף. תטעמי את זה, זה גן עדן.